Are you ready? אתה לא צריך להגיד אני born ready? כאילו, I was born ready? לא, מעכשיו אני נכנס לאיזה מוד של בוא אל תעוף על עצמך, אתה עכשיו עפת על עצמך, עכשיו בוא תרגיע. כן. אני ממליץ לך להישאר בבוא תרגיע. דיברנו עליהם, צילמנו אותם. אחי, אני ממליץ לך להישאר בבוא תרגיע תמיד. עכשיו אנחנו הולכים לנסוע בדבר ה... מדהים הזה. מה יש, מה אין? אבל הולכת להיות כתבה... זאת הולכת להיות כתבה מטורפת, מצחיקה. בראש. הבנתי. יש לו יתרון, יש לו רגליים ארוכות. הוא יכול מהרכב של ההפקה כבר ללחוץ פה קלאץ'. אפשר לראות שהוא מחובר למכונית. הוא נהג מהיר מאוד, מהיר מאוד. היינו ביחד בצרפת והוא הוכיח שיש לו כישורי נהיגה מדהימים. וזו הסיבה שבחרתי בו, למען האמת. היו לי הרבה ברירות, את מי לבחור וזה. זה היה בהתחלה את סבסטיאן וטל, אולי לואיס המילטון, אבל אז הוא הגיע. והראה שיש לו כישורים הרבה יותר טובים מכל אחד מהם. האמת שזה החלק... אני באתי לצלם מקרוב את הרגע... זה לא משנה. האמת שזה, כשאתה נשאר פה, החלק הזה, זה החלק שבו באמת המתכון עצמי צריך לזוז הצידה. אתה רואה כמה אתה קשור טוב. אני לא מרגיש את השחר.